שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו הולכים לדבר על שינוי תודעתי אחד, אבל כזה שיכול פשוט לשנות את כל חוויית החיים. כל הניתוח הזה שלנו הוא בהשראת המחקר של ירון זוהר, ואנחנו נצא יחד למסע. מסע מתודעה של האשמה, זאת שפשוט תוקעת אותנו, אל תודעה של אחריות, זאת שמשחררת. אנחנו נגלה איך הבחירה הזאת בין השתיים משפיעה לא רק על הנפש, אלא גם על הגוף שלנו, וכן, אפילו על הרוח. אז מאיפה הכל מתחיל? זה מתחיל מהשאלה הזאת, נכון? השאלה שכל אחד מאיתנו שאל את עצמו ברגע של קושי או משבר. למה זה קרה לי? זאת שאלה כל כך אנושית. אבל התשובה שאנחנו נותנים לעצמנו באותו רגע היא בעצם צומת דרכים, פיצול. מכאן אפשר ללכת לדרך של סבל או לדרך של צמיחה. ואלה שני הנתיבים שנפתחים בפנינו. מצד אחד, יש את נתיב האשמה. זה הדחף הזה, אתם יודעים, מיד למצוא את מי להאשים או מה להאשים. ומולו יש את נתיב האחריות. וזה כבר דורש אומץ. זה המבט פנימה. והשאלה, אוקיי, מה החלק שלי פה? ומה אני יכול לשנות? הבחירה הזאת בין שני הנתיבים, כמו שנראה תכף, היא אולי הבחירה הכי משמעותית שאנחנו עושים בחיים. אוקיי, אז זאת מפת הדרכים שלנו. נתחיל עם הבחירה היסודית הזאת. נצלול יחד לכלא האשמה כדי להבין את המחיר שלו. ואז נגלה את חירות האחריות. ניגע במשמעות הרוחנית העמוקה של זה, נלמד ממש איך עושים את המעבר בפועל, ובסוף נבין איך כל זה הופך אותנו מאנשים שמגיבים למציאות, לאנשים שיוצרים אותה. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז החלק הראשון שלנו, בחירה אנושית יסודית. תראו, הדבר הזה, הבחירה בין להאשים ובין לקחת אחריות, זה לא איזה רעיון של קואוצ'ינג מהשנים האחרונות, זה עתיק כמונו. זה מתחיל ממש שם, בגן עדן. ברגע שהאדם הראשון ישאל, מה עשית? מה התשובה הראשונה שלו? הוא לא אומר, אני. הוא אומר, האישה היא נתנה לי. זהו, זה הרגע המכונן, האב הטיפוס של כל האשמה האנושית, זאת הנפילה בעצם, המעבר מתודעה של אחריות לתודעה של קורבנות. ועכשיו בואו נדבר על החלק השני, כלא האשמה. ולמה אנחנו קוראים לזה כלא? כי זאת לא סתם מילה, זה לא מטאפורה יפה, זה כלא אמיתי, כזה שאנחנו בונים לעצמנו לבנה אחרי לבנה, הרבה פעמים בלי לשים לב בכלל. והמחיר כבד מאוד. גם לנפש, גם לגוף, וגם למערכות היחסים שלנו. אז בואו נפרק את זה. נתחיל מהפסיכולוגיה. גדולי הפסיכולוגים ראו בהאשמה דפוס מזיק. אהרון בק למשל קרא לזה פשוט עיוות חשיבה. מרטין סליגמן דיבר על חוסר אונים נרחש. זה המצב הזה שבו מרוב שאנחנו מאשימים את כל העולם, אנחנו מתחילים להאמין ששום דבר לא בידיים שלנו. ג'וליאן רוטר קרא לזה מוקד שליטה חיצוני. כלומר, התחושה שאני מין בובה על חוט, והחיים פשוט קוראים לי. וכן, לרגע קטן זה אולי מרגיש טוב. זה מגן על האגו, נכון? אבל מה קורה בטווח הארוך? זה פשוט משתק. זה יוצר תלות ומשאיר אותנו תקועים. אבל זה לא עוצר בנפש, ממש לא. זה יורד ישר לביולוגיה. בואו נדבר רגע על המוח. תחשבו על מערכת הזעקה של בית שפועלת בלי הפסקה, 24/7. זה בדיוק מה שקורה לגוף שלנו כשאנחנו בתודעת האשמה. מנגנון ההילחם או ברח פשוט לא נכבה. האמיגדלה, מרכז הפחד במוח, נמצאת בכוננות על, וכל הגוף מוצף בקורטיזול, הורמון הלחץ. ובשורה התחתונה, מערכת החיסון שלנו נחלשת. אנחנו כל הזמן במגננה. זה פשוט שוחק את הגוף מבפנים. ומהנפש והגוף, זה מתרחב החוצה, למשפחה, למקום העבודה. תחשבו על ארגון שבו כולם כל הזמן מחפשים את מי להאשים. מי רוצה לקחת שם סיכון? מי ינסה משהו חדש? אף אחד. אנשים מסתירים טעויות, מפחדים, וכל הארגון פשוט קופה. זה רעיל. לעומת זאת, בתרבות של אחריות, טעות היא לא חטא, היא מידע, היא הזדמנות ללמוד. פתאום יש אמון, יש חוסן, יש מקום לחדשנות. זה הבדל של שמיים וארץ. אוקיי, אז הבנו את המחיר הכבד של כלי האשמה. בואו נעבור לצד השני של המטבע, חירות האחריות. וזאת נקודה סופר חשובה. רובנו חושבים על אחריות כמו איזה משקולת, נטל. אבל מה שמחקרים כמו זה שזוהר מראים לנו, זה שהיא בדיוק ההפך. היא לא נטל, היא המפתח. המפתח לחופש, המפתח לפוטנציאל האמיתי שלנו. אז בואו נחזור לפסיכולוגיה, אבל הפעם מהצד החיובי. לקיחת אחריות היא קודם כל אקט של אומץ. זה להגיד, אוקיי, אני מוכן להסתכל על החלק שלי בסיפור. ומהרגע שעושים את זה, משהו משתנה. אנחנו מפתחים חוסן, תחושת מסוגלות. במקום מוקד שליטה חיצוני, פתאום יש לנו מוקד שליטה פנימי. אנחנו על ההגה. במושגים של הגדולים, פרויד היה קורא לזה המעבר מהשלכה להכלה. ויונג דיבר על אינטגרציה של הצל. לחבק גם את החלקים הפחות יפים שלנו ולהפוך לשלם. וזוכרים את המוח במצב הזעקה? אז תראו מה קורה למוח במצב אחריות. התמונה מתהפכת לגמרי. פתאום זה לא המוח ההישרדותי הריאקטיבי שמנהל את העניינים.
מי שלוקח פיקוד זה המנכ"ל של המוח, קליפת המוח הקדם-מצחית. זה החלק שמאפשר לנו לחשוב בהיגיון, לבסט רגשות, ללמוד מטעויות, לתכנן. בעצם אנחנו עוברים מלהיות אוטומט ללהיות יצור בוחר ומודע. ועכשיו תקשיבו לקטע הבא כי זה פשוט מדהים. עד כמה עמוק השינוי הזה מגיע. ובכן, עד לרמה של ה-DNA שלנו. יש מחקר מפורסם פורץ דרך מ-2004 של בלקבורן ואפל. הן גילו שתחושה של משמעות ואחריות יכולה להאריך את הטלומרים שלנו. מה זה טלומרים? אלה מין דקקים קטנים בקצה של ה-DNA שלנו שמגינים עליו. ככל שהם ארוכים יותר, אנחנו בריאים יותר ומתבגרים לאט יותר. תחשבו על המשמעות של זה. התודעה שלנו, הבחירה שלנו לקחת אחריות, משפיעה על הביולוגיה הכי בסיסית שלנו. זה מטורף. טוב, אז זה לא רק פסיכולוגיה וביולוגיה. המעבר הזה מאשמה לאחריות נוגע בשורשים הכי עמוקים שלנו, במשמעות הרוחנית והפילוסופית. זה לא רק טכניקה לשיפור עצמי, זו ממש תפיסת עולם שרואה באחריות את לב ליבו של הקיום האנושי. תראו את הציטוט הזה של סארטר, האדם נידון להיות חופשי. מה הוא בעצם אומר? הוא אומר שהחופש שלנו הוא מוחלט. אבל, וזה אבל גדול, אם החופש מוחלט, אז גם האחריות היא מוחלטת. אין תירוצים, אין על מי להפיל את זה. אנחנו אחראים ב-100% על הבחירות שלנו ועל המשמעות שאנחנו יוצקים לתוך החיים שלנו. זה חופש שיכול להיות מפחיד, אבל הוא החופש האמיתי היחיד שיש. והרעיון הזה לא שייך רק לפילוסופיה המערבית. במחשבה היהודית הוא פשוט נמצא בכל מקום. זה מתחיל כבר בתורה עם הרעיון של בחירה חופשית ואחריות אישית. זה ממשיך עם הרמב"ם שמדגיש שהרשות נתונה לכל אדם, ובקבלה, וואו, שם זה מקבל עומק מדהים. המעבר מהאשמה, שנקראת דין, לאחריות שנקראת רחמים, זה בעצם תהליך של המתקת הדינים. זה תיקון עולם קטן שמתחיל בתוכנו. אוקיי, דיברנו המון על מה זה ולמה זה חשוב. עכשיו בואו נגיע לתכלס. לחלק החמישי, הדרך לטרנספורמציה. איך עושים את זה? איך עוברים בפועל מהרגל אחד להרגל אחר? החדשות הטובות הן שיש דרך, יש תהליך מאוד ברור. אז התהליך בנוי משלושה שלבים. השלב הראשון הוא פשוט מודעות. להתחיל להקשיב לקול הפנימי. לשים לב מתי אנחנו אומרים לעצמנו, זה בגללו, היא עשתה לי. פשוט לשים לב, בלי שיפוט. השלב השני הוא מסגור מחדש. וזה שינוי קטן בשאלה, אבל עם אפקט עצום. במקום לשאול מי אשם, מתחילים לשאול, אוקיי, מה אני יכול ללמוד מזה? והשלב השלישי, והכי חשוב, הוא פעולה. לא משהו גדול, צעד אחד קטן של לקיחת בעלות. הפעולה הזאת היא עצמה משנה את כל המצב הפנימי. היא מחזירה את הכוח אלינו. ואנחנו מגיעים לחלק האחרון, לשיא של כל התהליך הזה. יצירה, לא תגובה. כי מה שקורה בסוף, התוצאה הסופית של כל השינוי הזה, היא טרנספורמציה מוחלטת. זה המעבר מלהיות פיון, הלוח שחמט, שרק מגיב למהלכים של אחרים, ללהפוך לכוח שיוצר את המציאות של עצמו. הטבלה הזאת מסכמת את זה בצורה מושלמת. תראו את המעבר הזה. במקום תגובה יש יצירה. במקום לחפש צדק בחוץ, מחפשים תיקון בפנים. במקום להיות מנותקים ומופרדים, אנחנו מתחברים. במקום להתקטע בעבר, אנחנו מסתכלים קדימה, לעתיד. וזה המהפך הגדול מכולם. במקום להיות קורבן של הסיפור, אנחנו הופכים ליוצרים שלו. רגע לפני הסוף, חשוב להדגיש משהו סופר חשוב. נקודה עדינה אבל קריטית. לקחת אחריות זה לא להגיד שמה שקרה זה בסדר. זה לא להגיד שלא כאב. ממש לא. זה לכבד את הכאב, אבל במקום לתת לו לנהל אותנו, אנחנו שואלים, איך אני יכול להפוך את הקושי הזה לדשן? איך אני יכול לצמוח מזה? זה לא להכחיש את הכאב, זה לתת לו משמעות. אז נסיים עם השאלה הזאת, שאלה שאפשר לקחת הלאה. האם אנחנו הקורבן של הסיפור שלנו, או המחברים שלו? כי בסופו של דבר, כל מה שדיברנו עליו היום מסתכם בבחירה הזאת. האם אנחנו דמות משנה בסיפור שנכתב עבורנו, או שאנחנו לוקחים את העט ומתחילים לכתוב את הסיפור של עצמנו. תודה רבה שהייתם איתנו,